פסטיבל של צביעות. קראו לי לחזור לאושוויץ, קראו לי לחזור לאושוויץ. למה אתה לא דיברת? למה לא שמעתי את הקול שלך? קוראים לחברי כנסת באושוויץ, חברות שלא גמרו אותך. למה לא דיברת? למה לא צעקת? למה לא מחית? כי אתה צבוע. היום אנחנו בגישה ליברלית, ראית שלא... ראית שלא הצבתי שעון לאף אחד. חברת הכנסת מירב בן ארי, איננה. חברת הכנסת יואב שגם...